Функция join areas polylines, функция азоти уведет ба кул роботим ба тоши та, праче миштам ше шхавот шо нотли фия ми фратим шел кул роботим, а са нина сигат зе ба дугмашел робот клял арце. Функция join areas polylines, а са мутарашел але ахед камо полигоним, на негуше ла полигоним, а ла полигон е хидехат ба влевнот гвуле хицони ше ла полигон. אז במקרה הזה אנחנו נכנסים ל-Area Symbols, Join Areas Polylines, בוחרים במקרה הזה, בוא ניקח את הגוש, כן? כמה פוליליינים סגורים, או לא סגורים זה לא משנה, ומערכת מוחקת את הפוליליינים באופן אוטומטי ומשאירה לי אותם רק בשיטה הזאת. זה לא מס שזה יהיה פוליליין סגור, כמובן אני יכול לסרטט פוליליין סגור, שימו לב, אז אני בונה איזה שהנפחים. כמובן זה יכול להיות ארק. מפה, עד פה, למשל עד end point. פה. כן, אז זה יכול להיות ליין. בוא ניקח ליין נניח מ... ליין מפה. ונכנסים ומגדירים join areas polylines. אוקיי, זה הפונקציה join areas polylines.